קבלו תקציר של בלוג הבנים. Bones sinking like stone is all that we fall for. Homes, places we've grown, all of us are done for. לכן קונחייה זה יותר גדול. למה? כובע. בלעדי, מאחורי הקלעים של בלוג הבנים. כשנכנסתי לאולפן לא התרגשתי. ומתת כמו תקווה ויסמן. כשאמרו לי באוזניה שיוני משתתף, הוא היה בשוק. מול המצלמות אני נראה ממש זוועה. רעדתי מפחד, לא ידעתי מה לענות. נתנו לה את השאלות הכי פשוטות. צדקתי בכולן. הוא פישט בכולם, אבל באחרונה הפסדתי. הייתי מושלם. באחרונה הוא ניצח, אבל לא חשבנו את זה. זה המשחק הכי מגניב בעולם. המשחק היה לא משהו. ועכשיו תקציר של בלוג הבנות. I used to rule the world, seas that rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone, sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. והעליתי שום קליפס. אחרי הבלוג, ואן גוך עשתה תסרוק את ריאנה. איזה משפט. הבלוג היה מגניב. בטח שהגעתי את ואן גוך עם האון שלי. היא כמעט לא אמרה און. חולה? אני הצלחתי במשחק. מה? זה מה שאמרה לך? היא חוצפנית? ניסי, יש לך בומבה. מה נגמרה? בסוף היה לנו ריב קשה. היא מאוד דפוקה. היא רבה בגלל שטויות. לא סבלתי אותה באותו הרגע. אבל בסוף